ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ראה תשפ"ג. ברוך השם, אנחנו כאן בתוכנית עם מיכאל אנקרמן, יישר כוח גדול, תודה רבה על כל העזרה. ואנחנו נהיה פה בעזרת השם היום עם רוני ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת, כמו תמיד. ובואו נתחיל, כן, נגיד ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב שמואל. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? מה זה? כשאתה קורא את ההפטרות של שבת הנחמתה, אתה רק בעננים יכול להיות. כל הזמן אתה בשמחה גדולה, למרות שיש הפטרה שקראנו בשבוע שעבר, שלמרות הגאולה, עם ישראל אומר, ותאמר ציון עזבני השם, והשם שכחני, זאת אומרת, בשיא הגאולה, נחמו נחמו עמי, עדיין מרגישים שהשם שכח אותם. נדמה להם. מרגישים. הם מרגישים בדמיון. לא אמרתי שהשם עזב אותם. כן. וזו תחושה שהייתה ביציאת מצרים. הקדוש הוא לוקח אותם על כנפי נשרים, אביא אתכם אליי, והם 40 שנה לא בטוחים בכלל שזה מה שקורה. נדמה להם שהשם שכח אותם. זה כל חטא העגל. כאילו השם שכח אותם. מה זה חטא העגל? אלוקים הזנח אותם במדבר. איפה זה? משה הלך שלום. אנחנו תקועים פה במדבר בלי מנהיג. חטא מרגלים. כאילו השם שונא אותם. התחושה הזאת היא שיש השם בקיר בנו עם עין. 40 שנה הם ככה מסתובבים עם חוסר ביטחון שהשם אוהב אותם בכלל. מתן תורה, מן, כל אירוע במדבר 40 שנה, הם לא בטוחים שהשם איתם. וזה גורם להם את כל הבעיות, שתקעו אותם לדעות. שזה הכי עזוי בעולם. זה הכי עזוי בעולם. ואתה יודע שמה יותר, מה יותר עזוי, רבי אבי היקר? שאנחנו עכשיו באותו אירוע. אנחנו במדבר? אנחנו לא במדבר, אנחנו בארץ ישראל. גן עדן משודרג, פלוס פלוס. בהשוואה לכל מקום אחר בעולם. בהשוואה לכל מקום אחר בעולם, בהשוואה לכל תקופה היסטורית אחרת בהיסטוריה היהודית. ועדיין. ואנשים פה אומרים, טוב, אולי נרד לגרמניה, שם יותר טוב. אולי צרפת, צרפת. הפרות בצרפת יותר טובים. ארצות הברית. ארצות הברית. אולי נלך דמוקרטיה כמו דובאי. לא, רק רופאים הם רוצים. רק רופאים הם רוצים. כן. תמיד זה מה שעזוי. במקום שאדם, במקום ללכת ברחובות, ירקוד ברחובות, לא מבינים ש... אז אומרים לי, כבוד הרב, מה אתה מדבר? איך אתה כלוכה בעננים וזה? תראה את ההפגנות בקפלן וזה, תשמע את הסרבנות. אני אומר לה, תקשיב. ידוע רב, יש פיגוע בתל אביב, יש פוגעים ברועים יהודים וכדומה. והשב"כ עוצר את האלה, נכון? אני לא שאני מתעלם מזה, להפך, אני אפילו חתמתי היום על מכתב חריף מאוד נגד השב"כ. בהחלט, אני חושב שצריכים להיאבק בכל הבעיות הרעות החולות האלה. אבל צריך להבין, אתה בתוך גאולה, וגם ההפגנות האלה שאתה רואה עכשיו, הם חלק מהתהליך. אז הרב אומר שזה טוב שהם מפגינים. תשמע, זה כמו להגיד, צעירי לידה זה דבר טוב. לא יודע. קשה לומר לי אישה באמצע הצעירים, זה בסדר, הצעירים האלה לטובתך, הכל בסדר. זה לא נשמע טוב כל כך, כן? כן, אה? לפחות תתרחק כשאתה אומר לו את זה. או יותר טוב לא תאמר. אבל צריך להבין את זה. צריך להבין שאנחנו בתוך תהליך צמיחה. הכאבים שאתה רואה עכשיו זה איסורי גדילה. כאבי גאולה. ממש, איסורים של גאולה. איסורים של אהבה. אני רוצה לספר לך סיפור מעניין. כן, ואחרי זה נגיד שלום לאורח שלנו היום. אז לפני שתביא למה האורח הגיע. אוקיי. שבת ישבנו בשולחן, וסיפר לי החתן שלי, שהוא שמע שיעור של הרב פיירמן, נפלא על התהליך שאנחנו עוברים אותו עכשיו, ואז אמרתי לעצמי, בשבת, לא יודע אם זה מותר, בשבת לא אמר דבר כזה. נביא אותו לתוכנית. נביא את התוכנית. כן, ברוך השם. אז אנחנו נגיד ערב טוב לרב ראובן פיירמן. מה שלום הרב? הרב פיירמן איתנו? טוב, כן, אני איתכם. מה שלום הרב?
ברוך השם, תודה רבה. הרב פיירמן, אני, מה שאני שמעתי מהחתן שלי, שהוא שמע את השיעור שלך, שאתה אומר שיש פה איזה תהליך של מעבר דורות. זאת אומרת, שיש פה איזשהו תהליך, כמו שכתוב על, על הענקים, שאומר משה, שאומר יהושע וכלב, שר צילם, נגמר התקופה שלהם, הייתה תקופה של ענקים, העולם היה צריך תקופה מסוימת של ענקים בעולם, זהו, נסתיים התהליך, אז לכן בכל מקום הם קורסים, במואב, באדום, באמון, בפלישתים, בכל מקום הם קורסים, וגם בארץ הם קורסים, תבינו, אם אתם מבינים את התהליך העולמי, אתם מבינים שנסתיימה תקופה, יש תקופה חדשה. וגם בהיסטוריה העולמית אנחנו רואים את הדבר הזה הרבה פעמים, שהייתה תקופת המלוכה, באה תקופת הדמוקרטיה. הייתה תקופה של הצער, נגמר, בא קומוניזם. נגמר קומוניזם, בא פוטין. נגמר פוטין, יבוא משהו אחר. כל פעם העולם משתדרג. יש עובר התקופה, מתחילה התקופה. אבל אני הבנתי, על סמך התובנה הזאת שאני הלכתי איתה בתקופה האחרונה, שהולך התקופה, מתחילה התקופה, אני מבין שיש לך רב איזשהו חידוש בנושא. אנחנו רוצים לשמוע אותו. כן, באמת, מה שהרב עכשיו הסביר זה בדיוק ככה, יש הרבה תקופות והרבה שינויים, רק שבהיסטוריה הם מתעלים, בתהליך של לימוד היסטוריה, באקדמיה, הם הגיעו למסקנה שיש חוקיות מסוימת להיסטוריה. זה לא סתם יש שינויים שמתרחשים בכל העולם, אלא ישנה איזושהי תבנית, מודל, שעל פי מודל הזה היסטוריה מתנהלת. והם קראו לאגף הזה של ההיסטוריה, זה נקרא היסטוריוסופיה. זאת לא סתם שאתה מספר אירועים שקראו, אתה מחפש מהו המודל שעומד מאחורי הכל. יש לזה פסוק. סליחה? על מה שהרב אומר היסטוריוסופיה, יש פסוק. זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור. זאת אומרת, אל תזכור לבד, לזכור לבד זה רק לדעת, אלא גם להתבונן ולהבין מה התהליך שקורה. התובנה שבו. בדיוק. יפה. נכון. בדיוק. הם הגיעו לזה, הבנת הפסוק הזה כנראה באופן אינטואיטיבי. ואכן בינו שנות דור ודור, אז כל אחת מהם מציע סוג מסוים של מודל. לכל אחת יש על פי מה היסטוריה מתנהלת. ומה שאני רואה אצל בדברי הרב קוק, זה שהרב מסביר בפירוש שיש, על פי דברי חזל כמובן, שיש גם לנו מודל, שאפשר לקרוא למודל הזה משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. שמשיח בן יוסף זה תקופה שבה אנחנו מכינים צד החומרי של, של הופעת הקדושה, ואחר כך בא משיח בן דוד שזה הופעה קדושה כשל עצמה, זאת אומרת זה כבר בפועל. אז בתקופה הזאת של משיח בן דוד, סליחה, משיח בן יוסף, אנחנו רואים שיוסף הוא דווקא זה שהיה מאוד קישוני, מאוד מכונן בכוח הסידור דברים. זאת אומרת, הוא גם הצלב בבית פוטיפרה, וגם בכלא כשהוא היה שם, וגם במצרים עצמה, הוא עשה שינויים עצומים מדהימים. אבל זה לא יכול להימשך לנצח, זאת אומרת, בסופו של דבר, מה שיוסף, אם היינו ממשיכים בכיוון הזה, היינו מתבוללים במצרים, היינו הופכים לחלק ממצרים. ברור. לכן, יעקב אבינו שולח להכין צד הלאומי שלנו. יהודה. זאת אומרת, גושנה. הוא אומר, תכינו שם, גושנה, תתבדלו מהם, תהיו משהו, תכינו בתי מדרשות, ותהפכו במשהו שהכנה למשיח בן דוד לעתיד. והדברים הללו, הם הולכים ומתגלגלים גם באמת, גם בימינו, גם כשקמה מדינת ישראל. היא קמה, כמו שרב מסביר בהספד לירושלים על הרצל
וכל המהלך הזה, הכל התחיל ככוח של משיח בן יוסף. זאת אומרת, בנו כאן מדינה לתפארת, מיוחדת, כמו שהרב אומר עכשיו, מה שהרב אמר בפתיחה, שצריכים לרקוד ברחובות, אני ממש מסכים עם זה. הכי תפארת בעולם. כן, כן, ממש, אבל, קודם כל, נגיד, צריכים לתת את הקרדיט, מי בנה את המדינה הזאת? בנו בעיקר, היו השמאלנים, חילונים ושמאלנים. נכון שכולם השתתפו וכולם נתנו יד וזה נכון, אבל בפועל מי שהקים ומי שבנה, מי שפתח, זה היו אחינו החילונים. וצריך עוד להוסיף הרב, שהדתיים ניסו להקים. ולא הצליחו. הצליחו, לא הייתם עליו, הצליחו. להקים מדינה? מדינה לא. הצליחו להקים התיישבות בארץ ישראל. כן? והרבה הקודש, הם הצליחו להרים ארבעת, שהיו הבסיס לציבור החילוני. מרבי יוסף קארול ותלמידי הגר"א. ודאי, ודאי, היו הרבה, בלי שאנחנו בכלל, בלי שעם ישראל היה שומר תורה ומצוות, לא היו באים לפה אף אחד. אבל אני עכשיו מדבר בצד הטכני בפועל. מי שהקים, מי שפיתח את צה"ל, מי שבנה פה תעשייה, וכלכלה, וכל זה היו בעיקר כוחות של משיח בן יוסף, שהייתה פשוט יצירת מופת שאין כדוגמתה בכל העולם, בכל ההיסטוריה, שככה התחילו מנורים אפס, ממינוס, והגיעו להישגים כל כך גדולים. ממש כמו יוסף. אבל, בדיוק, בדיוק, ממש כמו יוסף. אבל, מה יהיה שלב הבא? נגיד עכשיו אנחנו ממשיכים. אותה מגמה שהייתה עד היום, עד עכשיו. אני חושב שמה המהלך הזה היה מוביל, הוא מוביל לשמד. כמו שאם אז זיהו שיוסף בעצם בגישה האוניברסלית שלו, שהוא כידוע גייר כל מצרים, זאת אומרת, רש"י אומר שם במקום, הוא עשה ברית מילה, וכל תושבי גויים, גויים של מצרים, כולם התגיירו. כן. יש לזה גם סימוכים היסטוריים, שבאותה תקופה כל מצרים הפכו להיות למונותאיסטית, דת מונותאיסטית הראשונה, שם היה פרו בשם אמנחוטפ, שהוא שינה את השם שלו, והפך להפסיק עם עבודה זרה שלו בפוליטיזם, זאת אומרת, זו הייתה לא עדיין אמונה, אבל היה מעבר מפוליטאיזם למונותאיזם דווקא שם, בתקופה הזאת, מבחינה היסטורית, בתקופה שיוסף היה שם. כן. אם ככה היה ממשיך הלאה, אז עם ישראל היה פשוט מתבולל בתוך מצרים. הוא היה הופך את מצרים ליהודים. איזה יופי, נכון? להפוך את המצרים ליהודים? כן, אבל ברית אבות אתה... זה כבר קרה. חז"ל אומרים שהוא גייר כל מצרים. הם פשוט לא החזיקו מעמד, והפסיקו אחר כך. חזרו לסורם. אבל הוא גייר אותם. כן. ואחים שלו הבינו שהוא בעצם בסופו של דבר... מביא אותנו להתבוללות, לכן הם רצו להרוג אותו. אחרת, איך אפשר לעלות על הדעת שצדיקים גדולים הללו רוצים להרוג את האח שלהם? זה לא קורה גם במשפחת פשע. אז אם כך, איך יכול להיות שצדיקים העליונים הגדולים הללו, שבטי ישראל, רצו להרוג את האח שלהם? אלא הם הבינו... שהוא אכן מביא אותנו לאוניברסליזם, אוניברסליות, זאת אומרת שאנחנו לא נהיה עם סגולה, עם כשל עצמו. בלם ביניהם. זאת אומרת, לכן, זאת אומרת מה שהרב אומר, שיוסף כאילו הוא מתנתק מברית האבות על ארץ ישראל. חושב שהקונצפציה שלו הייתה לא להתנתק, אלא להפוך את עולם כולו, כמו שזה בעצם... להרחיב את ארץ ישראל. לתקן עולם,
במלכות שדאי. זאת אומרת, זה בעצם היה המגמה. אז יוסף אומר, עכשיו, אתם 12 אנשים, איך אתם יכולים שיתברכו בכם כל משפחות האדמה? על ידי זה שאנחנו נשתלט על אמריקה של אותם הימים ומעצמת על, והיא תשפיע על כל העולם כולו. אנחנו קודם כל צריכים להפוך את להיות עצמנו, להיות עם אוניברסלי. כן. יש מגמה כזאת במצרים, זה נכון. אבל זה באחרית הימים. אנחנו אכן רוצים. באחרית הימים. כן, אבל הדרך לשם הייתה צריכה להיות דרך על זה שאנחנו קודם כל בונים את אומה, ויוסף לא קיבל את זה. ואני חושב שזה מה שקורה לנו היום מבחינת הקשר בין חלום של אחינו השמאלנים והחילונים, ובין מה שהצד המסורתי יהודי שואף. הם בעצם רוצים לעשות מדינה כמו קנדה. שיהיה פה קנדה. מה זה קנדה? למה דווקא קנדה? אז זהו, זה מה שאני מנסה לתרגם את המילה הזאת, מדינה כל אזרחיה, למשהו מוחשי. מה זה מדינה כל אזרחיה? בקנדה אין עם קנדי. הרי אין דבר כזה, לא קיים. אין פולקלור קנדי, אין תרבות, אין היסטוריה קנדית. פשוט יש כל מי שגר בקנדה. זה יכול להיות מוסלמי, זה יכול להיות נוצרי, זה יכול להיות הודי, בודיסטי, כל מה שאתה רוצה, כושי, ציני, לבן, לא משנה. אתה אזרח קנדה, קנדה. אתה קנדי. זאת אומרת, אין כאן עם קנדי, אז את המודל הזה, אותו דבר, יש הרבה עמים כאלה, סינגפור, אוסטרליה, אין עם אוסטרלי, כן? זאת אומרת, יש אנשים שגרים באוסטרליה. אותו דבר הם רוצים לעשות פה, בארץ. הם רצו להפוך אותנו בלי עם ש... יש פה יהודים שהלכו לבית כנסת, שאף אחד לא ייגע בכם, הכל, תעשו מה שאתם רוצים, אבל... בעצם הרב פיירמן אומר שכל אחד שגר בקנדה, הוא חי את החיים שלו, חי עם העם שלו, חי עם הדת שלו, חי עם התרבות שלו, והם במקרה כולם גרים ביחד באותו מדינה שקוראים לה מדינת קנדה, או אוסטרליה וכדומה. כמו בית מלון. כן, בי. שכל אחד כן, חי את החיים שלו, אוכל את האוכל שלו מה שהוא רוצה, או שהוא אוכל בחדר אוכל איך שהוא רוצה. אבל זה אין שום קשר בין אלה שגרים. בדיוק, זה בית מלון. כלומר, אתה לעולם לא תהיה בעל בית על החדר שלך במלון. כן, אבל גם אין קשר. אולי שנגידו יגידו לך לא, זכות הפרט היא שלך, אכן. אם יהיה לך שם מקום שלך, בני ברק, אז תעשה שם מה שאתה רוצה. אבל אל תשפיע על כל המדינה כולה. זאת כמו היום באנטוורפן. יש יהודים באנטוורפן, יש להם בתי כנסת, אף אחד לא רודף אותם, לא אף אחד, אין פוגרומים שם. יפה, אז ככה זה יהיה כאן בבני ברק ובכל מיני מקומות אחרים. תתארגנו, תסכו באזורים שלכם, ואל תפריעו לנו לחיות. תעשו, אנחנו נעשה כאן מדינה. זה חלק... כל מי שגר פה... זה חלק מהוויכוח. האם מדינת ישראל כמדינה צריכה לבוא ולהשקיע בלימוד תורה, כי אנחנו מדינה יהודית, או שאנחנו צריכים להיות מדינה שמי שרוצה ללמוד תורה, שיעשה את זה בזמנו הפנוי, על הכסף שלו. הרי ההפגנות שבו קוראים ליהודים שיושבים ולומדים תורה פרזיטים, זה. זה בעצם לבוא ולהגיד, אני מוציא את היהדות מהמדינה היהודית. מדינת כל אזרחיה. בדיוק, זה מה שאמרתי. אבל, אתה יודע, הייתה פעם, סליחה רק שנייה רב, הייתה פעם שרת חינוך בשם שולמית אלוני, שהסבירה בעריכות שהספר של ארץ לא נקרא מדינת היהודים, לא נקרא מדינה יהודית. מדינת היהודים. אלא מדינת היהודים. וזה הבדל מאוד גדול ומשמעותי, ובנתה איזה ספר שלהם, ותיאוריה שלמה. תן את הספר של דוקטור וייס. אבל, חוץ מהספר של דוקטור וייס, החיוני הזה, במגילת העצמאות, הביטוי מדינה יהודית מופיע 5 פעמים. לא מדינת היהודים. ודמוקרטית לא מופיע בכלל. זה חוץ ממה זה. אני אומר, המינוח מדינה יהודית. 5 פעמים. 5 פעמים, ספרתי. חוץ מהמילה יהודית שמופיע שם 20 פעם. אז בן גוריון ודאי רצה מדינה יהודית. ודאי. והוא מחק את המילה דמוקרטית, הוא אמר, לא שהוא לא רוצה דמוקרטיה, אבל דמוקרטיה זה לא מהות, זה שיטת שלטון.
פעם זה כזה, פעם שלטת שלנו יותר טובה. אבל לכן הוא מחק אותה. עבר על זה ומחק אותה ממש ערב לפני אחרי זה. לכן אתה מסתובב ברחובות ואתה רואה את השלטים חופשי בארצנו, הם מוציאים את המילה עם. כן. בכיף היה אפשר להוסיף שם שתי אותיות, עם חופשי בארצנו. אבל הם לא רוצים את העם, הם רוצים חופשי בארצנו. כי הם רוצים מדינת כל אזרחיה. בדיוק. קנדה, מה שהוא אומר רב פיירמן. זה מדינת כל אזרחיה. אוקיי, זה דעת רב... קלנו הרב? כן, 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 בהחלט. כן. אבל אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב לדעת את אין הבדל מהותי בין עופר כסיף ובין אסתר חיות. הם שואלים, הם שואפים לאותה מטרה. זה אותו כוח, זאת אומרת, זה כמו... אסתר חיות רוצה להסתובב עם דגל פלסטין ותלבש... להתעלת על כל מדינת ישראל. וידוע שלפיד, כשרצה להקים כאן את המדינה, את הממשלה, הוא רצה להקים אותה עם, לא רק עם מנסור עבאס, מה שמו, אלא גם עם איימן עודה, וכל המהלכים, כל האנשים הללו, הם אמורים להיות חלק ממדינה. לשם אנחנו הלכנו, בעצם לתגום. אבל אני רוצה לחזור, ההשוואה בין אסתר חיות לאיימן עודה. איימן עודה רוצה להסתובב עם דגל פלסטין בתל אביב. לא זה העיקר. לא זה העיקר. הוא רוצה לומר, הם רוצים להגדיר את המדינה, גם אם הם לא יכולים למחוק את מגילת העצמאות, הם אומרים, טוב, זה לא משמעותי, זה הצהרה סתם באוויר. מה שחשוב במגילת העצמאות זה משפט אחד, חופש ושוויון לכל בני גזע דת ומין, משהו כזה. זה העיקר. כל שאר מגילת העצמאות לא רלוונטי. מה שחשוב זה הדמוקרטיה ולא המדינה היהודית. בדיוק. אמרתי אמן איימן עודה, התכוונתי לאופק כסיף. כן. זה השוואה. זה מה שרב עושה לומר. נכון, הרב ראובן? כן, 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 כן. זאת אומרת, מטרות הן אותן המטרות. הם יכולים להיות גם אם יש הבדלים אידיאולוגיים, אבל הם רוצים בגדול שמדינה הזאת לא תהיה מדינה של יהודים. זה אותם המטרה. וזה לא רק אסתר חיות, זאת אומרת, יש כולם, הם רוצים למלות את ארץ ישראל בערבים, באריתריאים, אוקראינים, רוסים, כל מי שיבוא לפה, זאת תהיה קנדה. גם אנחנו רוצים שיתמלא באוקראינים ורוסים וכולם, העיקר שהם יהודים. קוראים לזה קיבוץ גלויות. זה כבר לא אוקראינים, אחי, זה יהודים שבמקרה עברו באוקראינה. אז מה, רב, אומר שאני לא אמריקאי? אתה לא קנדי. נכון, אני אמריקאי, יש לי דרכון אמריקאי. אתה לא אמריקאי, אתה לא קנדי, אתה ירושלמי. נקודה. כמו שאני לא עיראקי ולא מרוקאי. אני שומע פה שהרב מספח את גבעת זאב לירושלים. אני לא עיראקי ולא מרוקאי, למרות שאבותיי עברו שמה, אני בטוח שהם היו שם בעל כורחם. איך אומר רבי יהודה הלוי? אני ממזרח ולבי בסוף מערב. אני ישראלי. יוסף הצדיק בסוף אומר, אני עברי. איש עברי אנוכי. נכון. מה משה רבנו אמר? נכון. לא, הוא לא אמר. אמרו עליו. הוא שתק. כן. איש מצרי הציל לנו. כן. אז מה רב משמעת רבנו? שואה גדולה. אז נראה שעם ישראל בעצם קלט את לאן מביאים אותנו. הם הבינו שבעצם מביאים אותנו לתהום. ולכן מה שקרה זה הבחירות הללו של 64 מנדטים וכל זה, זה לא דברים פוליטיים. זה דבר שהתרחש בכנסת ישראל, במשמת ישראל. זה מה שקרה שם. כנסת ישראל, זאת אומרת, לא פרלמנט ישראלי, אלא משמת ישראל. משמת האומה. משמת האומה התעוררה וקמה לתחייה ואמרה עד כאן. התחילה תקופה חדשה, יש מעבר. ממה שהיה, ממשיח בן יוסף שהיה עד עכשיו, לתקופת משיח בן דוד, שזה יהיה מעכשיו והלאה.
ודבר הזה הוא עצום מאוד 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 משמעותי, מאוד גדול, זה לא רק דברים פוליטיים, זה דבר, אפילו לא רק רוחניים, זה דברים הווייתיים, היסטוריים, הכל פה מתרחש בצורה מדהימה. עם ישראל פתאום קם לתחייה, קם להתעורר מחלום שהבין לאן חלום הזה מביא. אנחנו אולי אתן לכם דוגמה קטנה על לאן אנחנו היינו מגיעים. אם היה ממשיך ככה בלי המהפכות שעכשיו קורות ברחובות שלנו. אני שמעתי שהגיע כל מטכ"ל הגיעו לפגישה עם פרופסור אומן ורצו להגיד זוכה פרס נובל. כן, שהוא יסביר מה זה תורת המשחקים, זאת אומרת, על מה הוא קיבל פרס נובל, שזה מה משמעות תורת המשחקים. אז הוא אמר להם, זה מורכבים, קשים, זה במתמטיקה, זה כלכלה, זה דברים, אבל אני אגיד לכם, דרך אגב, הוא גם בספריו משתמש הרבה דוגמאות מגמרות כדי להסביר תורת המשחקים. אבל הוא אומר, אני אתן לכם דוגמה מה זה תורת המשחקים בחיים שלנו, בפוליטיקה. אומר, נגיד, אני שואל אתכם, האם יש לכם משהו מקודש בחיים שאתם אף פעם לא תוכלו, לא תרצו, לא תהיו מוכנים לוותר על זה? לא משנה, תהיו מוכנים לשלם כל מחיר שיש, עד הסוף, אתם מוכנים לעשות הכל כדי לשמור על הערך המקודש הזה. יש משהו שאתם מוכנים למות הכל הכל בשביל איזשהו ערך? אז אמרו, לא, אין משהו כזה. ולערבים, יש כזה דבר, יש משהו מקודש? הם אמרו, כן, יש להם אסלאם, הם פנאטים, יש להם שם ג'יהאד. ואז הוא שאל אותם ולמוסלמים, האם יש להם משהו מקודש? אז הם אמרו, כן, להם יש ג'יהאד, אסלאם, הם מתאבדים, הם עושים כל מיני. אז פרופסור אומן אומר להם, על פי תורת המשחקים, אתם כבר הפסדתם במאבק איתם. למה? כי לכם אין קו אדום. אתם מוכנים תמיד לזוז בשביל לחיות, בשביל דברים כאלה, אתם מוכנים לזוז, לזיז את הקו. והם לא. אז ברגע שיש כזה, כזאת קורלציה, אז אתם לא תוכלו לנצח אותם אף פעם, כי הם הולכים עד הסוף, ולכן אין. אז הם אמרו, לא, יש לנו ערך מקודש. הוא אמר, מה הערך שלכם? הוא אמרו, קדושת החיים. אז הוא אמר, שקט, אל תגידו זה לאף אחד, זה סוד גדול. קדושת החיים זה סוד? אם זה הערך המקודש שלכם, חיים, אז ודאי הפסדתם. אם אתם לא מוכנים להקריב חיים למען האידיאל שלכם, אז זה הסוף הסיפור. הם מוכנים. הקו האדום שלכם הוא יפוך לקו הכחול, שזה ים. ודאי שזה הסוף המשחק. וזה תורת המשחקים. מה שאנחנו בעצם היום חווים פה במדינה זה שאם אנחנו ממשיכים בדרך הזאת הרגילה, מביאים אותנו פה לא סתם קנדה, לא מדינת כל אזרחיה. מה פירוש מדינת כל אזרחיה? זה אומר שערבים פה יהיו כוח מאוד מאוד דומיננטי, ואם הם כוח דומיננטי ולא רק השתלטות שכבר קורית היום, אתם יודעים ש היום בהר חומה, באזור בירושלים, גננות של גן ילדים, גננות שם, הן ערביות. וגם אותו דבר קורה בשכונת, אני לא זוכר שם, יש עוד כמה שכונות בירושלים, שגננות הן ערביות. שמסתכלים על בית ספר וגן כבייביסיטר, אז מה הבעיה? גם בבית ספר, מחנכות, יש היום בארץ 1,000 מורים ערבים בבתי ספר יהודיים שחלקם מלמדים תנ"ך.
כן? אבל אני לא מדבר על השתלטות האידיאולוגית הרוחנית שהם מחנכים והם בונים. אני לא על זה מדבר. אני אומר שכמובן, אם הם רוצחים תוך חצי שנה, הם הורגים 140 בני עמם, בינם בין עצמם, אתם מבינים מה יקרה פה כשכוח הזה יתפרץ החוצה והם יתייחסו אלינו? איך הם יתייחסו אלינו? כמה יהיו פה קורבנות? זאת אומרת, אנחנו זה יביא לשואה, אבל שואה רטובה, לא כמו שהייתה שואה עם נאצים. נאצים עשו את זה שואה יבשה, שם היו תאגזים ושריפות, הכל היה סטרילי. פה תהיה שואה רטובה. זאת אומרת, הם לא יודע אם כולם יסכימו שהנאצים עושו את זה בצורה יבשה. הוא אומר לך, זה מזכיר, מה שאתה מזכיר זה מה שאמר ברל כצנלסון. הוא אמר, הערבים בארץ ישראל, הם לקחו את כל הרצחנות שיש בגרמניה, כל האנטישמיות, עם כל הרצחנות ושפיכות הדמים שיש בעמי ערב, וחיברו אותם ביחד, וזה הרבה יותר גרוע ממה שהיה בגרמניה. ברק הצלנצון אמר זה? כן. כי אני אגיד לך מה ההבדל. הגרמנים הסתירו את זה. לא סיפרו את זה, חיסו את זה, מכחישים את זה. הם מתגאים בזה. הם מרמים את הידיים ולהיות דם, והם מתגאים בזה. לא מתביישים בזה בכלל. הם שוחטים אנשים מול המצלמות. זה ההבדל. הם אומרים, זהו, וזה כתחילה. היום אנטישמי בעולם, הוא אומר, לא, לא הייתה שואה. הם אומרים, הייתה, וכן, הכי טוב. הבדל מהותי. ולעניות דעתי, זה מה שעכשיו קורה, פתאום עם ישראל, כמו שאמרנו, נשמת האומה התעוררה, הבין את זה, והם פועלים כדי לעצור את כל התהליך הזה. עכשיו, מה שקם דור חדש, אבל לא רק דור חדש, גם הם קלטו שיש מנהיגים חדשים. אחינו השמאלנים והחילונים פתאום קלטו שיש כאן סדר, יש שם מנהיגים בסדר גודל כזה שעוברים יותר מוכשרים, יותר מפותחים מהדור שלהם, מהתקופה שלהם. תסתכלו מה שקורה היום, גם בכנסת. יש עכשיו כבר מנהיגים של ציבור דתי לאומי, שהם מבחינה אינטלקטואלית, מבחינה מקצועית, מבחינה פתיחות, ממש הם עוברים אותם, הם הרבה יותר רלוונטיים, הרבה יותר טובים ממה שדורות הקודמים. והציבור מבין את זה. אני חושב כשהם הבינו, זה מה שהפחיד אותם, וזה אחד הדברים שגרם להם, הם הבינו שזה סוף. זה סוף החיים, זה סוף התהליך שלהם. וכל פעם שיש סוף התהליך, אז זה גורם לכוח הקודם להיות בטירוף. כמו שזה היה עם אלי הכהן, כשהוא הבין שהגיע שמואל, אז הוא הבין זהו, נפסיקה תקופת השופטים, מתחילה תקופת המלאכים. הוא הבין את כל זה, והוא רצה להרוג את שמואל. אתם זוכרים, יש גמרא בברכות, בלמד א', ששם אומרת בפירוש שאלי היה צדיק, היה נביא, אחד מ-48 נביאים שהוא צריכה לנבותם לדורות, הוא אדם ענק, הוא רצה להרוג את שמואל בן 2-3, כי מורה הלכה בפני רבו? מה זה אומר? בגלל שהוא היה מורה הלכה בפני רבו? בדיוק מה שאתה אומר. זאת אומרת שהוא מורה הלכה לפני רבו, זה אומר שהוא כבר מנהיג חדש, הוא כבר מישהו יותר ממנו, הוא כבר שייך לתקופה הבאה. ואותו דבר גם היה עם שאול היה צדיק, היה בירובין, בחב בית, אומרת שהוא היה אדם יותר צדיק מדוד.
ומה, וכשהוא הבין שתקופה שלו נגמרה, אז הוא התחיל לרדוף את דוד, רצה להרוג את דוד, לא רק דוד, גם את יונתן הוא רצה להרוג. זאת אומרת, זה היה משהו טירוף, זה היה לנו טירוף. ואני חושב שהיום זה מה שקורה לנו, שאחינו השמאלנים נכנסים לטירוף של איבוד שליטה. שליטה עצמית ושליטת המדינה. ולכן אני חושב שאחד הסיבות שאי אפשר לדבר איתם, כי הם נמצאים מין פסיכוזה כזאת של דמוקרטיה, זאת אומרת, אתה לא יכול ליצור דו-שיח, הם לא אינטראקטיביים, פשוט מין סיסמאות, אני חושב שיש בהם פחד. בושה, חוזרים על איזשהו מילה, וזה פתאום כמו מין באטרף כזה, לא... לא אי אפשר לדבר, זה לא דבר כזה קומוניקבילי, אלא הכל מין, אתם יודעים שיש פרופסור אחד בבלגיה שקוראים לו מתיאס דסנק, אז הוא כתב שני ספרים, ספר אחד נקרא פסיכוזה ההמונית, והספר שני זה נקרא עקנות טוטליטריות. אז הוא כותב שם, מתאר, למה, איך זה אנשים נכנסים למעין מצב כזה, שפתאום אתה רואה תופעה של המוני, מאות אלפי אנשים, במשך הרבה זמן, נמצאים למין כזה, איך זה קורה? אז יש לו תיאוריה שלמה, הוא מסביר שיש שם שלושה מרכיבים שבונים את זה. אחד זה חרדה, זאת אומרת, מכניסים את האנשים לחרדה, ואחר כך יש לכל אחת מהם בדידות, תחושה כזאת שהוא לבד ואין אף אחת, הוא בעצם לבד בעולם. ותשימו לב שרוב הגרעין הקשה של כל זה אנשים מבוגרים, בני 50 פלוס. זאת אומרת, יהודים שלהם עזבו, חלקם נסו לגואטמלה או לקנדה, והם בדידות, לבד. ודבר שלישי הוא אומר, זה חוסר משמעות בחיים. פתאום אתה מבין שאין, אוקיי, אתה כבר עשיר, אתה כבר בסדר, יש לך כבר שתי מכוניות לשני אנשים, אוקיי, הלאה, מה הלאה, לאן אתה חי, מה מחכה לך, לאן אתה הולך? ואז יש תקופשה כזאת של חוסר משמעות. וההפגנות הללו גורמות להם לפתור את הבעיית החרדה. למה? כי עכשיו אתה יודע שיש, זה לא סתם חרדה, עכשיו יש לך אויב מסוים שזה ביבי, או שזה חרדים, או שזה מישהו, כן? אז יש כאן עכשיו על מי להתרכז, אז זה כבר פחד מתחיל להיות יותר ממוקד. ודבר בדידות, אתה נפגש כל פעם בהפגנות, אתה מסתובב, אתם הופכים להיות לכלל. יש לנו כולנו דגלים, אנחנו צורקים אותם הסיסמאות, אתה כבר לא בודד. יש לך כבר הווי חברתי, כל מוצאי שבת, במקום ללכת למועדון, אז הנה יש לנו פה הכל, אנחנו המונים. ונותן משמעות, משמעות לחיים, אתה עכשיו נלחם על דמוקרטיה, על צדק, יושר, דברים גדולים. אז זה נותן להם את ה... את ה, את ה זה בעצם המנוע. שמפעיל את כל המערכה הזאת. ולעניות דעתי, אני ממש מסכים עם מה שהרב אומר, מה שהרב שמואל עכשיו אמרת, שזה שלב בגאולה. אין ספק, ונראה לי שזה צריך לברך ברכה, אמנם בלי שם המלכות בינתיים, אבל צריך לברך, ברור שקיימנו וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. ומה שאנחנו רואים לפנינו, זה פרפורי גסיסה של משיח בן יוסף. זה מה שעכשיו קורה ברחובות. לא יומן שזכינו לחיות בתקופה הזאת. זה בעצם מה שקורה לנו עכשיו. שמול מסכים עם זה גם? ברור. אני חושב שהדבר הזה שרפיירמן אומר, זה דבר ש... בוא נאמר, אנחנו
לא מופתעים מצד אחד, כי הדברים האלה כתובים בספרים בקדמת דנא, כל מי שלמד לפני 50 שנה במרכז, קרא את זה בספרים של הרב קוק, זה כתוב בכתבים של אגרא, זה כתוב בזוהר, כל הדברים האלה, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. גם הם זה כתוב בספרים. וכשאתה רואה את זה מתממש, אז... אז אתה לא מופתע, אתה יודע איך זה קורה, אבל אתה מופתע לראות, למרות שאתה יודע... אתה מגיע מוכן? אתה מגיע מוכן מצד אחד, אבל יש איזה פסוק הרי בזכריה אומר, כי ייפלא בעיני העם הזה, גם בעיני ייפלא, אומר הקדוש ברוך הוא. בסוף, כשאני רואה את זה, זה מפליא. אתה עומד, כמו שהרב פרמן אומר, שזה מדהים לעמוד מול התופעה כשהיא מתרחשת. רק שיש נקודה אחת שאני רוצה לשאול את הרב, אנחנו יודעים שיש תפילה אצל הרי הקדוש, משיח בן יוסף שלא ימות. כן, נכון. ולכאורה, כלומר, מה שצריך עכשיו לכוון ביתר שאת וביתר עוז, שאותם אחים שלנו, לא ימותו, זאת אומרת, חלילה לא ירדו לברלין, אלא שהם, כמו יונתן, יבינו מה התהליך החדש, ולא יסחפו אחרי שאול, שהוא הולך עם התהליך הישן. ויונתן היה יכול לבחור ללכת עם שאול אבא שלו, ואז הוא היה קלה, יכול ללכת עם דוד, עם הדור החדש של מלכות בדוד, ולהצליח, והוא בחר בדוד. זאת אומרת, השאלה היא מה הם בוחרים. למרות שזה בטח היה קושי מטורף ללכת נגד אבא שלו. ודאי, ודאי. זאת אומרת, היום צריך לבוא, היום, אם אנחנו צריכים היום, אם יש לנו שפה עם האחים שלנו, צריך להגיד להם, חבר'ה, תבינו, יש פה איזה תהליך לא הפיך. השאלה היא לא מה יקרה, מה שיקרה זה בין אם זה יקרה אצל ביבי, או בין אם זה יקרה אצל מי שממשיך אותו, התהליך הזה יקרה. זה לא שאלה אם הוא יקרה או יקרה, נקודה. הוא לא נורא. אתה מבקש מהאנשים שהם אתאיסטים להאמין שהקדוש ברוך הוא עושה בתהליך. הם לא אתאיסטים. הם ממש לא אתאיסטים. אין שם אתאיסטים? יש, ברור שיש שם אתאיסטים, אבל רובם הגדול הם לא אתאיסטים. כל המפגשים שלנו איתם הם לא אתאיסטים. רובם הגדול. הם מפחדים שאנחנו, הם יצרו שד דמוני כזה, שאשתך שבחה, ואשתי שבחה, ושכולנו לא חושבים בכלל, אנחנו כולנו קאט. כדאי שהם ישאלו את נשותינו, אם הם שפחות. לא, ברור, אני אומר, אבל הם יסרו שד כזה, ואז יש להם במה להיאבק. פק, שכולנו אפילו מתביישים, כשאני אומר לך, אבי, אשתך שפחה, אתה... מתכווץ. אתה מתכווץ, זאת אומרת, על מה אתה מדבר? זה אף פעם לא היה בכלל בדיון, זה אפילו לא היה באהבה אמינה, זה בכלל לא מתחיל בכלל. אשתי בבית מלכה, וזה ברור, אבל זאת אומרת, זה בכלל, מה שאתם אומרים בכלל לא מתכתב עם המציאות. אבל הם, כדי לייצר את המלחמה, הם יצרו עצמה איזה פייק כזה, שהולכת להיות פה מדינת הלכה, והסכילו אנשים בשבתות וכו'. כי החדירו בהם פחד. החדירו בהם פחד, ו... ממשהו שהוא בזוי. והם רוצים לקבל את הפחד הזה, כדי שיבצר מאבק. בדיוק. אתה רוצה להוציא 100,000 איש לרחובות, אתה צריך לזרוע בהם פחד. בדיוק. חרדה, משהו אז הפרופסור דסמונד אמר, בדיוק, זאת החרדה. חרדה, והתפקיד שלנו, איך אנחנו מצליחים, אני שואל אותך הרב פיירמן, איך אנחנו מצליחים לדאוג שמשיח בן יוסף לימות? זהו. אחרי זה נשמח לשמוע את הדעה של הרב שמואל. כן, הרב פיירמן. כן, הרב פיירמן. מרטין, אני רוצה לשמוע גם את הדעה של הרב פיירמן וגם את הדעה של הרב שמואל. כן. אני חושב שזה בדיוק מה שאנחנו עכשיו חווים. אנחנו הולכים על פי תפילת ארי שמשיח בן יוסף לא ימות, וזה בדיוק מה שאנחנו חווים היום, תיקון של חטא תשעה באב, של שנאת חינם. שימו לב שבאמת אנחנו לא שומעים פעם חזרה. לא קורה לנו מלחמה עם אחים שלנו. הם אומרים, אתם לא אחים שלנו. בסדר, אז הם אומרים. אבל אנחנו לא שומעים אותם. ואנחנו, כמו שהרמב״ם אומר,
שאדם כדי לעשות תיקון תשובה, הוא צריך להגיע לאותו מצב, באותם הכוחות, באותם הסיטואציה, ובכל אופן הוא הפעם לא יחטא. אז גם עכשיו אנחנו הגענו לאותה תקופה, ותשעה באב, זה זמן שהיה כל השיא ההתנתקות שהייתה, ואנחנו לא הרמנו יד עליהם. אף אחד לא הרזיר מלחמה אז בתקופה של גוש קטיף. וגם היום הם חוסים כבישים, הם פוגעים בכלכלה, בשם הטוב שלנו בזירה בינלאומית, ובכל מערכות פוגעים ממש במטרה להרוס בפירוש. ואנחנו לא מחזירים מלחמה. אנחנו מתייחסים בכבוד, בערכה, ולא משיבים שנאה. וזה דבר, זה אותו תיקון שיונתן הבין והצטרף לדוד המלך. הוא עשה את ה... אז זה מה שהם אמורים לעשות היום. בעזרת השם הם יבינו את זה, הם יצטרפו אלינו. הם יהיו חלק מהתהליך הגדול הזה של גאולה. ואנחנו הפעם אוהבים את אחים שלנו, השמאלנים, אוהבים אותנו עוד אהבת חינם. כמו שהרב קוק אומר, אם נחרב בית המקדש בגלל שנאת חינם, הוא ישוב ויבנה בגלל אהבת חינם, אז הנה הזמן הזה הגיע. אנחנו היום מחזירים להם אהבת חינם. ויותר מזה אפילו, אנחנו גם זוכרים שזה לא אהבת חינם בלבד, אנחנו גם מגיע להם, זה לא חינם. הם באמת, אנחנו מודים להם על תרומתם. וכמו שהיה ערך גדול במה שעשה יוסף, ואלי, ושאול, מודים להם. ואני חושב שזאת המשמעות של משיח נולד בתשעה באב. היום אנחנו רואים את היחס הזה שלנו אליהם, וזה תיקון של החטא הזה, שהיה אז. זה ממש מסביר מהלך מאוד, מאוד מדהים ומשמעותי שמופיע בספר הנביאים על דוד המלך, שכשהוא עולה למלוכה הוא מביא את מפיבושת, שהוא מצאצאי שאול, שיוכל על שולחנו ומכבד אותו, כן, הוא נותן לו את כל הכבוד שבעולם כדי לתקן, כדי להראות שאנחנו לא נלחמים, או כמו שהוא מוותר לשאול כל פעם, היה יכול להרוג אותו ולא הרוג אותו. הוא כל פעם מתאמץ לא לקרוע את החבל עם שאול, למרות ששאול רודף אותו כל הזמן בצורה מאוד מבהילה. אבל הוא מתייחס אליו בסלחנות יתר, או כמו שהוא מתייחס גם לשימי בן גרה. הוא אומר לו, אבנר, בוא נהרוג אותו. אומר לו, לא, לא הורגים אותו. וכשדוד אומר, אתה וציבה תחלקו את השדה, אומרת הגמרא, יצאה בת קול ואמרה, ירבעם ורחבעם יחלקו את הממלכה. כן. אז באותו רגע שדוד לרגע מרפא מהאחווה מול מפיבושת, באותו רגע נקרע את הממלכה. יש כאלה בהפגנה שטוענים שהם רוצים לקרוא את הממלכה. בוא נחל, בבקשה, דתיים, חרדים, לכו למקום, מסורתיים, לכו למקום אחד. לא, זה משם. זה מהצד ההוא. מהצד... שלנו אין דבר כזה. אומר הרב ראובן שהתיקון לקריאה שהייתה בעבר... שאנחנו נוהב אהבת חינם. למרות שהם יגידו, אתם לא אחים, אנחנו נגיד, אחים. אכן, ככה הבנו אותך נכון, הרב? כן, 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 בהחלט. זאת אומרת, אנחנו עכשיו בתקופה שבו... אם שני אחים אומרים, אתה לא אח שלי, אז הם לא אחים. אם אח אחד ממשיך להגיד, אתה אחי, הם ממשיכים להיות אחים. נכון, נכון, בדיוק. למרות שאני חושב שיש הרבה מאוד, גם מפגיעים לקפלן וגם מצביעי מרץ, שיודעים ואוהבים אותנו כמו אחים. ודאי. ודאי, זה רק... יש אמירות מפגרות של כל מיני כתבים וקיצונים בדיוק. ומפרידים.
זה לא מתוך רכרוכיות, אנחנו לא נלחמים איתם ולא מפעילים את כל הכוחות כדי לפזר וכדי מסתכלים על המדינה כאילו אנחנו לא יודעים לעשות זה, לא יודעים, פשוט בוחרים לא לעשות את ככה, וזה דבר גדול, זה דבר חשוב וטוב. ש נראה לי שבעצם אולי ככה אפשר היה לסכם מה שרציתי להגיד, זה שאנחנו עכשיו בתקופה שכמו שיעקב אבינו הוא לבש בגדי עשיו, ורק אז הוא הפך להיות ישראל, כשהוא ידע להתמודד עם מלאך של עשיו, ומלאך של עשיו הוא זה שקרא לו ישראל, הוא לבש בגדי עשיו. אז ככה זה גם בן דוד עכשיו ילמד להנהיג את המדינה וילבש בגדי טייס ובגדי רופא ובגדי ראש ממשלה. אנחנו פשוט באים בכוח הזה שמחליף את הדור, וזה כואב, זה קשה, אבל אנחנו בדרך לשם. ועל זה אני אומר שצריך לברך, ברוך שחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה, ואשרי עין ראתה כל אלה. אני רוצה להוסיף ככה רע בשולי הדברים. הגמרא אומרת שכל מלחמה של דוד שלא היה בתוכה מזרעו של יוסף, הוא לא היה מנצח בה. זאת אומרת שבשורה האחרונה חייבים את הכוח של יוסף בתוך הכוח של דוד. זאת אומרת, זה לא החלפה שלוקחים אותם ואוקיי, עשה את שלו, הקושי עשה את שלו, הקושי יכול ללכת, חס ושלום. אלא שבדרגה הבאה יש שילוב כוחות. לוקחים את עץ יהודה ואת עץ יוסף, והיו לאחדים בידיך. זאת אומרת, מחברים אותם. בדיוק. ולכן כשדוד הולך בלי יוסף, הוא לא מנצח בקרבות. כשהוא הולך בקרבות עם יוסף, הוא מנצח. זאת אומרת, משיח בן יוסף הוא שלב שאחר כך משתכלל. לכן דוד מתחתן עם הבת של שאול. כי הוא חייב את מיכל, בדיוק. הוא חייב את הצד השני. חייב את הצד השני. אי אפשר בלעדיו. וגם בסופו של דבר, יוסף הודה בארצו. זאת אומרת, יוסף בסוף, מה זה הודה? הודה זה כאילו אחרי ויכוח, הודה. זאת אומרת, יוסף בסוף הוא, קודש הקודשים, נמצא בחלקו של בנימין. בנימין הוא השילוב. אם יוסף הוא לוקח הצידה, בנימין לוקח לחיבור. הכוח של בנימין נושך אותה לחיבור, ולכן יהודה מוסר נפש לבנימין. אז הרב, אולי בדקה שנשארה לנו הרב ייתן לנו פה מילות חיבור לכל עם ישראל. אני רק רוצה לומר שהרב פיירמן מראה לנו שמאחרי כל העננים האלה של הצעקות והרעש מתפתח בזבורות. כן. תהליך מדהים של צמיחה גדולה של עם ישראל. ואת המשפט הזה אנחנו צריכים לשים אותו מול עינינו כל הזמן. אתה לא תראה אותו בערוץ 12 ובערוץ 13, אולי גם לא בערוץ 14, אבל אתה חייב להבין את זה, נמצא בספרים הקדושים, כל מה ששמענו עכשיו. מקור הדברים זה בספרים הכי פנימיים של עם ישראל, שהם צופים את התהליך מרחוק, מקדמת דנה. בכתבי הגר"א ובכתבי כל המקובלים, כל כתבי הארי, שם הכל מופיע. ראיתי גם שהרבי מחב"ד מדבר על משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. הוא מזכיר את זה. למשל, מישהו אמר לי פעם שהוא לא מזכיר, ראיתי שהוא כן מזכיר. זה תהליך שכל מי שעוסק בפנימיות התורה יודע אותו, ואנחנו רואים אותו מתרחש מול עינינו. מצד אחד, יודעים שהוא צריך לקרות, ותמיד אנחנו עומדים נדהמים אל כך שהקדוש ברוך הוא פועל כמו שהוא הבטיח, ודבר אחד מדבריך אחור לישוב רקם. תודה רבה הרב, אנחנו ממש מודים לך לשיחה החשובה הזאת. צריך אני חושב רב אבי להקליט אותה ולהעביר אותה לכל אחד, במיוחד כל אחד ממנהיגי ישראל חייב להבין את התהליך המדהים הזה. זה תהליך שחייבים להכיר אותו, תהליך חשוב מאוד. וגם כל אחד מהמאזינים צריך להקשיב לשיעור הזה פעם ופעמיים ושלוש, להפנים אותו כדי שיראה את נקודת האמת מבין כל
מסכי האשן, כל המקהלות האלה, והדגלים והתחפושות, שיראה את נקודת האמת ולא יתבלבל. ידע מאין באנו ולאן אנחנו הולכים. תודה רבה לרב ראובן פיירמן, הרב דוקטור ראובן פיירמן. תודה רבה למורנו רבנו הרב שמואל אליהו רב הראשי לצפת. תודה לאחיה שהיה איתנו היום, תודה למיכאל אנקרמן. כאן אביברמן מסיים אתכם את השידור של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ראה תשפ"ג. ניפגש פה מחר בעזרת השם ביום שישי בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל שבוע בעזרת השם בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה הראשי של העיר צפת. לילה טוב ובשורות טובות לכולם.